וחמש דקות אצל פרנס בטברנה, עם הילדה שזכתה בתחרות בראבו, וגם הזמר אופר לוי, יהיה, וחיים צינוביץ', ותהיה גם הפתעה, זמר עלום שם שיופיע מוסווה במסכה. ב-10 ו-10 דקות שומר מסך עם אמנון לוי, ובמוקד התוכנית תעשיית בעלי האוב, הידוענים והמתקשרים שמוליכים שולל משפחות במצוקה שמחפשות את יקיריהן. וב-11 בלילה מטבחון עם דן שילון שערך את עמרי שרון בעקבות השתרבבות שמו בפרשת השחיתויות בפריימריז של הליכוד. הבטחנו, והנה אנחנו מקיימים, התפוח לא נופל רחוק מהעץ, איתנו באולפן שתי מעצבות, בזכות עצמן, שהן גם אם וביתה, טובה לבנה, מה חסין, בוקר טוב לכן. בוקר טוב. אז אתם כבר הפכתם להיות ממש אייקון תרבותי, מפני ש... אנחנו צמד. צמד, גם עם הכלבה. אנחנו מופיעות ביחד. גם הכלבה וגם לא בטי. תמיד נמצאת, נכון? בטי מלווה. בטי, שמה סליחה. אבל נראה לי, הבגדים ממש מרשימים, אבל נוצר הרושם שמאפילה על הבגדים אולי מערכת היחסים בין שתיכן, ואולי פרצויות שלך טוב וה... זה מאוד קשה לעבוד עם בת, גם שהיא מוכשרת, היא צעירה ממני, כאילו העתיד עוד לפניה, ואני חושבת שזו התמודדות נורא קשה, אבל אני מודה שזה קרה לי, זו חוויה, ואני אוהבת את הבת הזאת עכשיו כמו חלק מהלב שלי, למרות שגם לפעמים אני שונאת אותה, אני מתנה. מה שירדנה התכוונה זה, את לא הבנת השאלה, היא התכוונה שמרוב שאת מתעסקת בזה, אז לא רואים כל כך את הבגדים, זה גונב את ההצגה לבגדים, שאולי אם היינו מפסיקות להתנצח, וכל היום היית, את יודעת, נכנסת בי, אז היו שמים לב יותר לבגדים. אני לא יודעת, אני חושבת שהבגדים עומדים בזכות עצמם, וזה חלק... אגב, אני מסכימה עם הגישה הזאת שלך. תודה רבה. אבל אני חושב שנעמה לקחה את מערכת היחסים שלכם צעד אחד קדימה, כשהיא נענתה לבקשתו של יגאל שילון, לטמון לך פח, ובואי נראה את זה, ואחר כך נדבר על זה. תגיד, מה הרגשת טוב? האמת, שלוש גורמים עצרו אותי מלא להפוך את האולפן. זה נקרא שהיא לא הפכה את האולפן. האמת שמאוד. מוטי רייף, שאני מפחד ממנו פחד מוות, אז פחדתי ממנו. זה היה שידור של מישהו, מלא מצלמות, אז אני גם רוצה להתנהג. ממתי זה מפחיד אותך טוב עליה? מצלמות גורמות לי להיות הרבה יותר... והכי זה שאילנה לפני זה כל כך החמיאה לה, והיא כל כך נהנתה, הייתה מבוסמת מכל המחמאות שלקח לה המון זמן לעשות המהפך בראש. מחמאות מהלכות עליי קסם, אני מודה. ישר זה עושה אותי. בן אדם טוב. זאת אומרת, מה שראינו זה בעצם הייתה תגובה מרוסנת שלך, היית מאוד מאופקת. אם היא לא הייתה גם מלבה אותי, פשוט הייתי יוצאת ולא עושה תסוגה. לא הייתי עושה תסוגה, לא הייתי אומרת כלום, כי אני הייתי במין תחושה, אף פעם שלא נדע, לא עברתי התקף לב, אבל היה לי איזו תחושה גוף רעד לי. אם היה לך סכין ביד, מה היה קורה? לא, אני לא בן אדם אלים, בטבע שלי אני בן אדם... מספריים. אציל ועדין, תאמין לי. אני לא הייתי עושה לאף אחד שום... מוזרת את הבגדים, משהו? לא, מה פתאום, זה הבגדים, מי זה לוחש לי מאחורה? זה... עכשיו. דבר אלוהים חיים. אבל דרך אגב, אני חייבת משהו לפני הכל, שהבגדים מהממים, אבל אתם יודעים מה קורה לי? אני פעם ראשונה, אחרי 50 שנה, רואה עולם חדש. כן, את לא אומרת את זה, בלי משקפיים. אני בלי משקפיים. אתם לא רואים? זה כמו אחד שמוריד את השפה ולא מבינים מה השתנה בו. מתוקה, את לא מבינה, אני רואה בזכות אמריקן לייזר, אני מודה להם. וואו, אנחנו מנועים מלעשות פרסומת שכזו. אבל יפה לראות את עינייך הכחולות, ללא צל של ספק. לא, איזה הרגשה יש לי. בקיצור, את רוצה עכשיו לסגור חשבון עם נעמה? אני לא רוצה לסגור חשבון עם נעמה, כי בסך הכל זה הביא לי המון רייטינג ורייטינג חיובי, ואנשים עוצרים אותי ברחוב מכל השכבות, ליכודניקים, שסניקים, מפאיניקים לשעבר, כולם,
טופחים לי על השכם ואומרים לי שאני הייתי גדולה. חוץ מעיתונאי אחד שחתך אותי. למה אתה רצת פה, את נוטעת עכשיו, נכנסת לפוליטיקה, מה, את רצה לפוליטיקה? לא, אמרתי, כל שכבות הפוליטיקה, אנחנו במערכת בחירות. ועכשיו רגע, ברצינות, נראה לי שמה שהיה שם, אצל איגל שילון, בפספוסים, במהפך, לא כל כך רחוק מהמציאות. זאת אומרת, אני רואה... מה, שטוב עליה באמת כזו? כמו שהיא... לא, שמחכים אותה. זאת אומרת שהיא באמת, אני חושבת, המעצבת, שתכן אולי, שהכי הרבה מחכים, ונכון? שגולבים לכם את הדגנים. היא אומרת שהתגובות אליה היו טובות. לי היו תגובות מאוד קשות אחרי התוכנית הזאת. ואנשים באו ואפילו... אמורה להשתתף באיזה משהו של מעצבים, והוציאו אותי מהפרויקט הזה, כי אמרו לי שזאת שהייתה אחראית, שהיא כל כך לא אהבה את הקטע בפספוסים ואת כל הטירוף שלנו, והיא לא רוצה שאני אהיה שם. אני קיבלתי תגובות לא טובות על זה, וכמה היא משוגעת, וכל פעם, כל פעם את השטויות האלו. ורק בן אדם שהוא יוצר, ורק בן אדם שהוא באמת, הדברים באים לו מהלב, מבין מה זה, שהוא רואה את היצירות שלו, על מי, פתאום שמישהו אחר לוקח אותם, זה גניבה. ואני חצי שעה לפני תצוגה, שעבדתי עליה חודש וחצי, ואני מודיעה לך שבכיתי, בכיתי, אני פשוט... מישהו שגונבי, שעבר גניבה, פריצה, משהו לזה, אותו דבר. אני חושב שבכל זאת מאחור, למרות שאני ככה לוחש מאחור, נו, בוא קדימה. בסוף אנחנו מעניינות אותך. נורא בסוף אתה יושב מאחורה, באמת, נורא, בוא הנה. עד איפה היית הולכת עם... תראה, איך היא מסתכלת לך, אתה ראית? לא מבחינה הזאת. עד איפה היית נותנת למעצב לקבל השראה ממך? יש איזה גבול שהיית סובלת? אני רוצה להגיד לך, אומרים שזה נורא מחמיא. אני לא רוצה שאף אחד ייקח ממני שום דבר, וגם, ואפילו שזה מחמיא לי בזה, אני מוותרת על המחמאות, והמילה השראה זה מילה פתאום, כל מעצב יש לו השראה. השראה זה מילה נורא מופשטת, שלא ייקחו ממני שום השראה. לא, אם הם היו יושבים באולפן והיו אומרים, ההשראה שלנו זה טובה ולנעמה, אז את יודעת, אוקיי, אבל זה לא. הם מספרים שההשראה שלהם זה כל מיני מקומות. אז אתם יודעות מה הבנות. זה הרגע להתחיל לפרוץ בדגמים, ואנחנו נראה קודם כל את הדגמים שלך, נעמה, נכון? כן. בואי. חוץ מזה לא אכפת לנו. בבקשה, בואי. כן. אז זה הבגדים של נעמה, הבת. כן. אוקיי. היא קולקציית סוף החורף. ולמרות שהחורף אצלנו רק התחיל, אז הוא נורא תמיד קצר, ואין טעם לעשות דברים יותר מדי כבדים. אז מקסימום שמים מעיל ומורידים, הכל מחומם. אז החולצה הזאת היא, זו חולצה שהיא בעצם מורכבת משני חלקים, שאם מורידים את החלק העליון, אז היא... היא לא נשארת ערומה, אל תדעו. היא לא נשארת ערומה, היא חולצה סימטרית. החצאית זה חצאית שאני קוראת לה חצאית אגדות, עם כל מיני ילדים ופרחים, כן, חצאית אופטימית. תודה רבה, בואו נעבור לדגם הבא. זאת היא חליפה שזה ז'קט צמר, שמורידים אותו, יש לנו חולצת טריקון, צווארון. זו חליפה יותר מחויטת שלי. כן. ואפשר לשים לב לאורך המכנס שזה עכשיו הדבר הבא. השבע שמיניות זה נקרא? כן. איך ידעתי? טוב, ירדנה, איזה... רואים שאת אוהבת אופנה, וזה מקסים אותי כל פעם מחדש. זה לא משנה, גם אני לא, גם אני לא מחובבת. שמלת מעטפת, שהיא עשויה מטריקו בכל מיני צבעים ומרקמים, ולמטה יש פס ג'ינס עם נוצנתים. היא גם מאוד נוחה, וגם יכולה להיות במקרים מסוימים גם לערב, נכון? כן, זה שמלת שהיא מהבוקר. אל תתארי אותם אף פעם לפרטים. אם רוצים להעתיק, אפשר. זה מהבוקר עד הערב השמלה הזאת, וזה תיק דרך אגב שאני גם עושה. תרימי את התיק שכולה... כן. נחמד. תודה רבה. הוא לא אמיתי, אל תדאגי. אני לא העליתי בדעתי כחובבת חיות שכמוך שזה אמיתי. זה ג'ינס וחולצה ש... אוללה. חולצת קימונו. פרפר היא נראית. מה היא? נראית כמו פרפר. והיא לקוחה משרבול קימונו. גם כן תיק שאני עשיתי. וזה... יפה. אמא. תודה. עכשיו אני. טוב. תכף נראה את הדגמים שלך. לא, לא, לא. תודה רבה. וואו. היא לא מדברת טוב? לא, את. קרין לובשת שמלת ערב. זה הכי ערב שלי, שזה בעצם ג'ינס. זה כאילו כבר הכנה לחגיגות הסילבסטר? בדיוק. זה הסילבסטר שלי. אני חייבת שיהיה תמיד משהו קאז'ואל בבגדים. אני לא יכולה שזה ערב עד הסוף. אז בד נוצץ, אבל הוא ג'ינס, וזה למעלה טריקו.
וזה סמלה של סילבסטר, אבל לחיים. כן, צעירה ורעננה. אני בכלל מאמינה בביגוד שיש לו המשך אחרי הערב. אילה לובשת מעיל צמר שמודפסים עליו פרפרים, ושמורידים את המעיל, אימא, תיזהרי. למה, למה, רגע, למה, מה? היא, את יודעת, היא נוחשת לי כל מיני דברים, אבל אנחנו רוצים שכל הכיתה תשמע את הלחישות. וזה שרפן. שאפשר אחרי זה, כשמתחיל להתחמם, דרך אגב, להוריד את החולצה ולשים גופייה מתחת. מה את רוצה להגיד? שזו תגלית שלנו, שהכרנו אותה, אני מכירה אותה מיום ילדותה, אבל זו תגלית שלי, שעוד תשמעו עליה, ידעתי. קוראים לה אילה ערן. היא הבת של המפיק דורון ערן. נכון, אנחנו מכירות. טוב, שלום, נמשיך. שלום. הנה החצאית שלי, נכון? הנה, במקרה הוא לובשת את אותה חצאית. רותם. רותם לובשת חצאית. רגע, טוב עלי, רגע, צריך עכשיו נעמה. דגם אחרות של נעמה, כבר את מגיעה טוב עלי. לא, באמת פעם אחרונה. די, סליחה, נעמה. וזה חצאית... גם הסוודר. זה עם סוודר, אימא. שאת רק במו עצמך, נעמה? את רק במו עצמך? רק את הפסים. את רואה, יש פסי צמר, זה הכל עבודת יד. גם הפרחים, דרך אגב, זה אנחנו יושבות ביד ורוקמות. העובדות המסורות שלי, שדרך אגב, אני מודה להם על כל עבודות היד ועל השעות הנוספות. אז עכשיו היינו עם נעמה. כן. ואנחנו עוברים, פורצים לדגמים של טוב עלי. עכשיו אני אפריע לך כל הזמן. לא, את לא תפריעי לי, רק לפחות ההתחלה. אני חייבת להתוודות שהיום אופנה הפך להיות משהו נורא שולי בארץ הקשה שלנו. את יודעת, יש גם בעיות מימון לרוב האנשים. הכל, הכל. אני מאוד הורדתי מחירים דרך אגב. אבל אני רוצה משהו להגיד, תני לי שנייה. הבגדים שלי עכשיו... כולל הנעליים, נכון? כולל הנעליים. ההשראה שלי זה מגילת איכה. ואני מקווה שאני לא טועה, שאני מצטטת משהו משם, את על נרות ברבל, שם ישבנו ובכינו בזוכרנו את ציון. וכל ההשראה שלי זה שחור לבן, שחור זה של הקושי, לבן זה של האופטימיות, והכל רבל סבבל. את יכולה להחליף את הבגד, תרימי אותו חמודה, אני חייבת לקום רגע. אני יכולה... לא, את לא יכולה, כי את מחוברת לחשמל. תרימי לכולם, תפחית, זה חמודה. הכל מתהפך לצד השני, אתם רואים? אתם רואים? תרימי יותר את החצאית. הבנו, מסכנה שלי, לא הייתה מוכנה נפשית לזה. זהו. בסדר, תודה. תעמדי שם, כי כולם בסוף יהיו ביחד. אוקיי. אנחנו טיפוליות היום. גם הסמלה הזאת, תרי אותה, אל תתביישי, יש לך רגליים יפות בשביל הדוגמנים. הם שכחו לעשות גרבונים. זה מקסים, גם הם לא צריכות עוד גרבונים. הכל רבל סבבל, את רואה? הכל מצדדי. הכל מתהפך, הכל מצדדי. כן. את מבינה? תסובבי גם השאל הרובעי. חמסות אני רואה, גם לך על הגרביים יש חמסה. הדבר הנוסף שלי, דש למתיקות. אין לנו זמן, טוב עלי. החמסה והמגן דוד מלווים אותי בכל הקולקציה. אז הנה, אפשר לראות את זה הלאה. הלאה. יפה. הלאה. כן. אני גם בזמן האחרון, דרך אגב, בואי תסביר לנו מה אנחנו רואים. נורא מושפעת מרוח האופנה בעולם, MTV, LTV. אני משתדלת לעשות גם דברים כוסים. אז תפתחי את המוחזק. זה טלוויזיה וזה בוקר. דברים סקסיים. חתיכיים. חתיכיים. כן. אתם רואים? וגם המכנסיים האלה, תרים גם רבל סבבל. דו צדדי. הבנתי. אוקיי, עם הרבה חורים לעברור. כן. תודה רבה. ונעבור לדגם הבא. דוגמניות נראות מאוד משועשעות ממך. לא, גם ה... כן. זה אני פעם ראשונה שאני רואה את זה על הדוגמנית, וזה ממש קולקציה חדשה שלי. אני מאוד מתרגשת. הכל ברוח הזה של עצב, שמחה. טוב, אבל נראה לי שהפעם הגישה שלך היא קצת יותר צעירה. אני טועה? כי על זה היא לא מוכנה להודות, אבל היופי בזה שהיא עובדת על יד הבת שלה זה שהיא מושרת והיא נעשית צעירה. אני מודה. יש דברים חיוביים בלעבוד עם הבת שלך. מותר לה להיכנס להציץ בסטודיו שלך? אנחנו ביחד. היא מחביאה ממני, לא ידעתי כלום שהיא עולה. בואי תסבירי לך, טוב עלי, אנחנו חייבים להתקדם. ראיתי עכשיו הצגה שנקראת הצגה מקסימה, ילדים רעים, וזו ההשראה שלי מהבייבי דול שראיתי בהצגה. זו הצגה של עדנה מזיה. וזה השראה מההצגה, ואני חושבת ש... והתיק הוא חלק מהבגד. כן. אני הולכת עכשיו על קו יותר פשוט. אני החלטתי שאין לנו זמן, אני צריך לרוץ למקלט עם שמלת ערב כזאת. והנה, בואי נראה עוד דוגמה לדגם יותר פשוט. באמת... נורא יפה, זה פשוט, אבל זה כזה... חתיכי.
סטיילי. נעמה, את חושבת שאני טובה? נורא חשוב לי שתגידי את זה. מעולה. תודה, הכי חשוב לי הביקורת שלה. קצת יותר ממני. הכי חשוב? יואו, איך אני מדבר? יואו, לא אמרתי להם לשים כיס אור, זה את אמרת? אז אולי תודי לעובדות שלך שהן באמת... אני חייבת להודות לעובדות שלי המקסימות, לסטלה, ללנה, לאלה וללודה, ובאמת שעושים עבודה, אל תלכי חמודה, תישארי פה עם כולם. תישארי איתנו. אמא, אז באמת. זה שמלת קלה שלי. אנשים לא יודעים שאני עושה גם שמלות קלה, כי אני לא מופיעה במקומות... רגע, תישארי, רגע, אנחנו רוצים שהמצלמה תוכל לטייל על כל השמלה. זה דגם שלי... אחד מיני רבים. אחד מיני רבים. תסתובבי, יש גם על ה... אני משלבת גם, אתם רואים את הכוכבים שמסמלים אושר ותקווה ופרפורים, פרפרים. וחלומות. מה אני אגיד לכם? על הדברים שלי אני לא יודעת לתאר אותם, אני אומרת תמיד טוב מראה עיניים מבלבולי חד. לכן ביקשנו שתגיעו הבוקר. נעמה וטוב עלה. תודה רבה לכם. תודה לכם. לבטי שהתנהגוג אך יפה, תודה רבה לכם. תודה לך, ירדנו. נשיקות. חמודה. רגע, תישארי כאן איתנו. היא חלמה להיות נטליה אוריירו. 15,000 נערות חלקו איתה את החלום שלה והיא עלתה על כולן. אנחנו מיד אחרי הפרסומות יהיה איתנו כאן מי שזכתה, נטליה אוריירו הישראלית. מיד.